Yusuf. Ani Aya. Ani Batang Baitan. Ani Mustafa. Ani Jihad. בבית שלי, בחדר, אתה פותח לדלת, אתה רואה סלון. אני אוהבת טלוויזיה. את הבית, אבא שלי בנה. הבית שלי נראה כמו... החדר שלי. ראיתי טרקטור מאוד גדול. טרקטור גדול גדול. פעם אחת ראיתי את אבא שלי בוכה. In the past 4 years, Israel has demolished in the occupied territories more than 4,100 houses. כשאני גדול, אני רוצה להיות סוכן כדורגל. טייס. מורה לאומנות. רופא של חיות. 4,100 houses. 17,000 children were left without a home. This isn't security. It's cruelty. אני אדהם. אני מיירי. אני נשים. بالك الاولاد